אפשר לראות את לוח השעונים, הכל בסדר, יצאנו לדרך. עופר ברקוביץ', מאמן הרבה יותר חזק בראש. עכשיו הרצליה להתקפה עם בק, זה לא אותו רומל בק של תחילת העונה, הכל הולך אצלו הרבה יותר קשה, הרבה יותר חלוד. קרקטר, נותן הרבה פיזיות בצבע, שתי נקודות נהדרות. במחזור האחרון אשקלון מתארחת אצל הרצליה. 35-30, זה היתרון של הרצליה, 5 נקודות יתרון, 4 דקות בדיוק, והנה, זה נכנס לה לאשדוד עכשיו, לסימפסון, פחות מ-4 דקות. אז הנה, אתה מדבר על הישראלים אלי ובן רייס עם שלשה, ויש לו כבר 7 נקודות הערב. גלבוע גליל, אנחנו יודעים, רוצה לסיים מקום 7, כדי להיות בפלייאוף במקום הזה. קרקטר עם סקין, הריבאונד של ג'יימי סקין, והוא עושה את הנקודות. ג'יימי סקין, יש לו 8 נקודות הערב. המשחק שלנו חי וקיים, 55-52 הרצליה, והזריקה הזו של רייס הולכת החוצה, אבל כמה טוב שיש ג'ומיין ג'ונס. פרימן עם הריבאונד, רץ כל הדרך עם חג'אג', מקבל, יכול היה לעשות כאן דק, אבל מעדיף 2 נקודות גלילות. זה נגמר מירי, זה נגמר. אה, נגמר, סליחה, נגמר המשחק. 85-77, זהו. ניצחון של הרצליה, 85-77. הרצליה מבטיחה לעצמה עונה נוספת בליגה הראשונה. הקהל המועד שהגיע לכאן מאשקלון כבר בדרך, הביתה במכונית. דקות גדולות של בן רייס. בן רייס עם 5 נקודות חשובות, ממש בדקה וחצי האחרונה של המשחק הזה. במאני טיים של המשחק, שאלת איפה ניב ברקוביץ', שניב ברקוביץ' היה לספסל, רייס גמר את המשחק על הפרקט.